היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לפני שאני מתחילה משהו, אני עם סטרפלס, אז בואו נשאיר בצד את כל השאלות לגבי הסוד. היום אני הולכת לעשות לכם סרטון ראשון מהסדרה שאני הולכת להתחיל כאן בערוץ, וזה סרטון שיתעסק בעדשות של דסיו. הנה, אתם יכולים לראות את כל ההשתקפות של הבלגן שהולך לי על השולחן, וגם על הסדרה החדשה של דסיו שהם יצאו איתה, שזה בעצם סדרה בשם Attitude. זו סדרה שדסיו לראשונה הוציאו לעדשות יומיות, ממש כמו שיש עדשות ראייה שהן יומיות, שאת שמה בבוקר וזורקת אותן לפח בערב. אז דסיו יצאו עם סדרה כזו של עדשות, שהיא כאילו בגדול מיועדת לנשים, אבל לפי דעתי היא גם לגברים, אני חושבת. הם אומרים כאן ש-Behind every successful woman is herself. בגלל זה בעצם קוראים לסדרה הזו Attitude. עכשיו, למי שלא מכיר, קצת הקדמה לגבי החברה דסיו. דסיו זה חברה איטלקית לעדשות מאוד מאוד איכותיות. עדשות צבע, וגם כן אפשר לשלב ראייה, מספר, בעדשות הצבע האלה. אז אני אמרתי שהסרטון הולך להיות סרטון ראשון, כיוון שדסיו יצאו עם כמה סדרות בזמן האחרון, גם התקנו את הסדרת הבסיס שלהם, הוסיפו עוד כמה סדרות נוספות, ואני החלטתי שאני אקדיש סרטון לכל סדרה, כדי שזה לא יהיה מבלבל, וגם אני אתן לכם קצת הקדמה על כל סדרה, וככה בעצם נעשה סדר בראש. לגבי איזה תמיסה אני שמה, ואיזה טיפות אני שמה, ואיך אני שמה את העדשות, אני לא הולכת לספר את זה בסרטון הזה. הסרטון הזה הולך להיות הדגמה בלבד. אני עשיתי בעבר מספר סרטונים שקשורים לטיפוח של העדשות, לאיך לנקות, איך לשים וכל מיני כאלה, אז אני ממליצה לכם לחפש בסרטונים קצת ישנים יותר בערוץ שלי, כשלא כל כך הבנתי בזוויות צילום, אבל המידע בסרטונים האלה מאוד מאוד שימושי, אז ככה שתוכלו להתעדכן. אז יאללה, בואו נפתח את הקופסה הזו. אז יש לנו בעצם 4 קופסאות בתוך סדרת האטיטוד, שזה בעצם 4 צבעים. הגוונים הם Rebel Grey, Romantic Blue, Wild Green ו-Delicious Honey. בעצם יש לנו הכל מהכל. אז אני אפתח קופסה אחת ואני אראה לכם איך זה נראה כשפותחים אותה. אז כשאנחנו פותחים את הקופסה, יש לנו כאן כיתוב דסיו, ומה שמופיע בפנים זה בעצם העדשות עצמם. בגלל שזה עדשות יומיות, אז אתם לא קונים רק זוג אחד בשביל לזרוק אותם. לא ולא. זה העדשות שיש לנו בתוך הקופסה, לצורך העניין קופסה עם גוון בצבע ירוק, וזה העדשות היומיות שיש בתוך הקופסה. יש לי 6 כאן ו-6 כאן, כלומר 6 זוגות. יש לנו עדשות לשבוע, אפשר להגיד, ל-6 ימים, וזהו, פשוט שמים אותם. ההוראות בגדול הן מאוד מאוד פשוטות. צריך לפתוח את הקופסה, לשים את העדשה בתוך העין ולזרוק. כאילו אין צורך להשתמש בתמיסה, אולי רק בטיפות עיניים אם זה מאוד יציק לכם, אבל בגדול שמים את זה בבוקר וזורקים את זה לפח בערב. זה מה שבעצם מאפשר לנו לא להתעסק עם תמיסות והחלפת, לא החלפת, פק תוקף, לא פק תוקף, זה פשוט לאותו יום. שם בבוקר, הורדת בערב. פעם ראשונה שאני שומעת על דבר כזה, שזה על עדשות צבע, וזה סדרה, זה הסדרה הכי חדשה שלהם, ואני כל כך התרגשתי כשקיבלתי את זה, וקראתי את התיאור על הסדרה הזו, שאמרתי, רגע, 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 אני חייבת להתחיל את הסרטון של, את הסדרה, את הסרטונים של עדשות דסיו, מהסדרת האטיטוד. הסברתי הכל, בואו נעבור לצבעים. Thank you.
אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הראשון שיעסוק בסדרות החדשות של החברה דסיו. אני חושבת שזו בהחלט סדרה נהדרת לכל מי שמתלבט ולא יודע איזה צבע יתאים לו, או לא רוצה, לא יודעת, להתחייב לעדשות, אז באמת אפשר להזמין סדרה כזו, סגנון כזה, את הצבע שהכי התחברתם אליו ממה שהראיתי לכם, ויום לשים, יום לא לשים, להשאיר את זה אולי לאירועים מיוחדים. באמת סדרה כזו שבאמת מאפשרת להיות גמישה ובאמת לפי ההחלטה שלכם. תעדכנו אותי למטה מה דעתכם על הסדרה הזו ונתראה אתכם בסרטונים הבאים של הסדרות הבאות של דסיו. תודה רבה. ביי.